אנחנו מרגישים שמדינת ישראל זינה אותנו, זה הכל. מה אתה מתרגש? מפני שאני כבר לא יכול יותר. זה לא עושק של יהודי בן 80 היום, זה עושק של יתומים. גועל נפש! שופטים מתחבטים, האם אין פה סכנה שהיקף התביעה הזאת ישליך השלכות רוחב על כל ניצולי השואה? באתי ארצה, ילד בגיל 6. לא היו לי אבא ואמא. מה זה אפוטרופוס בעברית? זה אב. האפוטרופוס שלי זה הייתה המדינה. אבא גנב. מה דעת היושבים פה לגבי הפגנה מיידית? תפסיק להיות ג'נטלמנים. כשהייתם קטנים זרקתם אבנים עליי. תנסו גם שם לזרוק קצת אבנים. אל תסתמו לנו את הפה. אני אומנם בן 80, אבל אני אסתדר עם כל אחד מכם. אצעק עד השמיים! אני הייתי פרא אדם. פרא אדם. מה היום אתה?